בתוך אוביאליק היה הבית, לא הראשון, השני, אבל הבית, אבל הבית הראשון הגדול של ביאליק, עם הכיפה, וכולם ידעו ששם יגור ביאליק. הבית הראשון לפניו, רחוב, שזה עוד לא היה רחוב ביאליק. שרחוב ביאליק נקרא ברגע שהוא החליט לבנות שם בית. אז קראו את הרחוב על שמו חברת גאולה. הוא קנה מהם את המגרש, והם קראו לזה רחוב ביאליק. לא פעם הייתי בא לעזור למניה ביאליק להשקות את הגן. אני, שבא מבית של משק, לימדתי אותה איך משקים תפוחי אדמה. היא לא ידעה, ואני הייתי בא להשקות. כעת הגן היה בין בית ביאליק לבית דבור הברון, שהיא הייתה נשואה לארונוביץ', וארונוביץ' היה מאחורי בית ביאליק. וכך, שכשהייתי משקה את הגן של ביאליק, השקיתי ממילא גם את הגן של ארונוביץ', וכך הייתי מעורב לא רק בבית ביאליק, אלא הייתי מעורב גם בבנק הפועלים שמאירוביץ' היה מייסדו. עונג שבת זה היה מוסד מיוחד שהיה כרוך בשמו, וזה היה באוהל שם. באוהל שם, איפה שעכשיו אוהל שם, אבל אז זה היה מעלה רחוב שנקין. זה היה כולו חציו תימנים גרים באוהלים, חציו אשכנזים. גם כן איזה אשכנזים אלה שמתגוררים עם התימנים, אבל הם היו אשכנזים. והיו צריפים. וביאליק וחבריו החליטו שצריך לבנות אולם מיוחד לעונג שבת. אז מצאו אחד, יהודי אחד בשם בלקובסקי, שהיה לו מגרש, היה לו הרבה מגרשים, אבל היה לו מגרש שם. אז אמר לו ביאליק, שמע, אולי תיתן את המגרש שלך ונבנה לעונג שבת? הוא אומר, כך. הזמינו אחד, ארכיטקט מירושלים, ושיבנה. והנה הסתבר שלא יכולים. למה? מכיוון שקפלן עושה צרות. קפלן היה מנהל המחלקה הטכנית בעירייה. ועשה צרות. איזה צרות הוא עשה? הם רצו לעשות תריסים מודרניים. מה זאת אומרת תריס מודרני? תריס עם רפים. את השם רף נתן ביאליק. וכשבאו לעשות את התריסים, אמר קפלן, לא, הוא לא מסכים שיהיו רפים. ואז התעקש ביאליק, ואמר, יהיו רפים. אז התעקש גם קפלן, ואמר, יהיו תריסים. הדברים הגיעו עד להסתדרות, ושפרינצק אמר, מה הוויכוח הזה? אם ביאליק אומר רפים, אז יהיו רפים. אם מתי קפלן מבין בעברית? ואז קפלן לא יכול היה יותר להילחם, ועשו רפים, והרפים התאזרח כשם מקובל וטוב ויפה ועברי. אני הייתי מביא לביאליק עוד לחם כשהוא גר בפנסיון. בבוקר הייתי מביא זה, הייתי בא מהמאפייה שלי, שאני עבדתי, הייתה בחוב יצחק אלחנן. משם לבית שגר ביאליק, בפנסיון הזה, זה הליכה של 5 דקות. והנה יום אחד אני באתי, ביאליק כבר היה בחוץ, עם המקל, שהוא קרא מתהו, וכבר הולך לקראת האוטובוס. ביאליק הרים את המתה, וצעק, עמוד, עד שהוא יתקרב
אליו, אז האוטובוסים עמדו ליד האנשים, לא האנשים ליד האוטובוסים. הוא אמר לי, קח את כאחים אל אשתי. לא מניע אל אשתי. אני עוד לא הספקתי לזוז. אז האוטובוס עמד, הנהג ברמן התקרב, וביאליק עלה. שאלה ביאליק, אמר לו, אדום ביאליק, בעברית אומרים עצור, לא עמוד. טוב, האוטובוס הושלח הס, וברמן ברח מהעיר. כל אחד, אתה מתקן לי ביאליק עברית? אתה ברמן? הוא עבר לפתח תקווה, ואחרי חצי שנה רק חזר. כולם ידעו שאני משקה את הגן של ביאליק, ואם אם רוצים קשר ישיר בין ביאליק ואותם אנשים, אז צריכים להתקשר איתי. אני גם נהניתי מזה, והרגשתי יראת כבוד. ובעיקר שביאליק הכיר אותי תמיד, ותמיד דיבר איתי, התייעץ איתי. מה התייעץ איתי? לא בענייני שירה ולא בענייני ספרות, אבל אני הייתי מכיר חלק מהאנשים שבאו אליו. למשל, בא הרב סוחובולסקי, זה שעשה את האנציקלופדיה של התלמוד. זה היה מעשה ענק. הוא היה עני בירושלים, ולא היה לו ממש על מה לכתוב. כשאני אומר לך, לא היה לו ממש על מה לכתוב, אז זה היה ככה, לא היה לו ממש על מה לכתוב. מפני שהוא היה רואה קופסת סיגריות ריקה ברחוב, היה אוסף, היה כותב על זה. ביאליק פעם אמר לי שאני אקח אותו לחנות הלוי, ששמה היה ספרות, שזה היה למכשירי כתיבה, זה היה ברחוב אלנבי, פינת ברנר, ושיתנו לו כמות נייר שיוכל לכתוב. אז אני לקחתי אותו, הבאתי אותו לשם. כשבאתי, הלוי בא לחנות, כבר ידע, אז הוא אומר, מה ביאליק רוצה עכשיו? הוא אומר, לא ביאליק, בשביל האדון הזה שתיתן לו נייר. הוא אמר לי, בסדר גמור, שיקח כמה שרוצה, אבל אל תגיד לביאליק מילה. באמת לא אמרתי לו מילה, אבל איכשהו זה נודע לו. טוב, אחר כך, ביאליק כעס עליי, למה לא אמרתי לו? כעס, התרצה, אבל גער. הדברים היו מגיעים אליי, למה? כיוון שידעו שאני מכיר את ביאליק, ואני מביא לו לחם. וידעו שאני משקה את הגן של ביאליק. וידעו שביאליק קורא לי שייגץ, וצובט לי בלחי. זה הספיק כדי לרומם את שמי, ולהפוך אותי למין, איך לומר, איש חיבור אל ביאליק עצמו. והנה היה יהודי אחד שפתח בחוב רמב״ם, פינת נחלת בנימין, מסעדה, ואני הבאתי לו לחם. מסעדה צריכה, זקוקה ללחם. אז הוא אומר, גבריאל, אולי תבקש מביאליק שייתן שם למסעדה? אמרתי לו, בבקשה. אז באמת, למחרת היום, השקיתי את הגן, אמרתי לגברת ביאליק, אני רוצה לדבר עם ביאליק. אז אמר, תעלה למעלה, הוא למעלה יושב. אז אמרתי לו, אני צריך שם בשביל המסעדה. אז הוא אמר לי, אכלת וסבעת. אני רשמתי, אכלת וסבעת, והבאתי לו את זה. מה הוא עשה? שלט ענק, אכלת וסבעת, מעט לחיים נחמן ביאליק. גם דבר כזה היה.
פעם הוא היה הולך לים. אז, ואני אז הייתי חבר הנוער הלאומי, והיינו מתאספים בחצר של בית הספר למסחר. זה היה בחוף גאולה. וביאליק היה עובר לשם לפנות ערב, בקיץ. מכיוון שלעיתים הוא היה יושב בקפה רצקי ושותה תה. ופעם הוא ירד בחוף גאולה, ואני יצאתי והוא קרא לי ושאל משהו לא חשוב, ואמר לאיש שהיה איתו, זה היה המורה סילמן מירושלים, קדש יהודה סילמן. מה היה קדש יהודה סילמן? הוא היה כל פורים מוציא עיתון היתולי מיוחד, כל פורים. בין פורים לפורים, היה בא לבקר גם את ביאליק. והנה לפני הבית האדום, על שני כיסאות, מרגוע, יושב בחור ויושבת בחורה. ומחזיקים ידיים או משהו. אז קדש סילמן אומר לביאליק, מה אתה אומר על זה? אז ביאליק אומר, איכה ישבה בדד. מאז אני מודה לסילמן שהודות לו הצטרפתי אז לטיול הזה לאורך החוף. והיו דברים כאלה מדי פעם. אני מעולם לא דיברתי איתו על זה, אבל אני יודע שהוא היה מריר. היו מעליבים אותו, מעוררים מצוחקים, אבל לא עד כדי כך מה שעכשיו מתארים. אלתרמן מעולם לא דיבר נגד ביאליק, אבל הוא היה שייך לקבוצת שלונסקי, שהם היו אנטי-ביאליק. אבל מה זאת אומרת אנטי-ביאליק? ביאליק היה נפגש לעתים קרובות, במשך השבוע, עם רבניצקי. רבניצקי גר בחוב אחד העם. ביאליק גר בחוב ביאליק. ורבניצקי לא רצה לגור בחוב ביאליק. למה? שלא ישייכו אותם. אז הוא גר בחוב אחד העם. אבל היה, וביאליק היה הולך אל רבניצקי. למה? שרבניצקי היה קשיש ממנה. ורבניצקי, למשל, אני שמעתי מביאליק, ואחר כך ביררתי את זה, וזה נכון, שרבניצקי היה מורה לעברית של ז'בוטינסקי. ואחר כך, ביאליק אמר לז'בוטינסקי, הם הכירו, ז'בוטינסקי תרגם את עיר ההריגה לרוסית, ונתן לזה פרסום עולמי, ואחר כך תרגם את זה, את עיר ההריגה של ביאליק, את עיר ההריגה תרגם גם לגרמנית. אבל בעיקר התרגום שלו לרוסית זה היה, בבת אחת הוציא את ביאליק למאות אלפי יהודים ברוסיה שידעו רוסית, אבל לא ידעו לא יידיש ולא עברית. ובבת אחת ביאליק קיבל פרסום ענק בכל העולם, כיוון שהיו יהודים מרוסיה, גם באמריקה היו כבר אז כחצי מיליון יהודים. והוא עשה ז'בוטינסקי עשה לביאליק תרגום אגדתי, שביאליק עצמו, מה, אני לא יודע עברית כזאת. ודאי שהייתי על הלוויה של ביאליק, הייתה גדולה. הייתה, קודם כל, תראה, בפעם הראשונה באו גם דיפלומטים מירושלים. מה זאת אומרת דיפלומטים? זה היה שלטון מנדט, קונסולים. אבל באו בפרקים ובצילינדרים להלוויה. כמקובל, כמו צריך להיות. וגם דיזנגוף בא עם פרק. ו
באו כל הסופרים והמורים ותלמידי בתי הספר, מי לא יבוא? וכולם הלכו ללוויה. היה גם אלכסנדר זיסקינד רבינוביץ', שמעתם את השם הזה? אלכסנדר זיסקינד רבינוביץ' חי עד סוף הדורות. ובלוויה של ביאליק הוא גם כן היה. אבל הוא יקדים לבוא כמו אחרים, מכיוון שהלוויה הלכה דרך בית הכנסת הגדול, לחוב אלנבי, אלנבי, בית העירייה, העירייה, בית הקברות. והוא יקדים לבוא, אז הוא עמד ליד הקבר. אמר שפרינצק לאחד הסדרנים מהפועל, תגש לבית הכנסת ממול, יש שם בית כנסת, ותביא כיסא לעזר. אז הוא שמע והביא כיסא ואמר לעזר, חבר עזר, שב בבקשה. אז אמר לו עזר, אול יומים, כאן או עומדים או שוכבים, לא יושבים. Thank you.